בליל ה-22 ביוני 1941, לאורך כל קו הגבול המערבי של ברית המועצות, אלפי קילומטרים מהים הלבן ועד הים השחור, הנחיתה גרמניה הנאצית ללא שום הודעה מוקדמת מכה בלתי רגילה בעוצמתה. 190 דיוויזיות, מעל 4,000 טנקים, יותר מ-40,000 תותחים ומרגמות, קרוב ל-5,000 מטוסי קרב של גרמניה ומדינות הברית שלה, אוסטריה, הונגריה, איטליה, רומניה ופינלנד, החלו במתקפה נגד ברית המועצות. כבר בשבועיים הראשונים הצליחו הגרמנים לכבוש שטחים נרחבים והיו חדורי מוטיבציה להמשיך הלאה ולהתקדם לעבר לנינגרד, מוסקבה וקייב. הגרמנים הצליחו לקחת בשבי מאות אלפי חיילים רוסים, להשמיד מאות מטוסים, טנקים וארטילריה. להיטלר הייתה תוכנית למלחמת בזק שלא התממשה רק הודות למאמצים ההירואיים של העם הסובייטי כולו. היטלר כבר רכש ניסיון במלחמת הכיבוש המהירה. ב-1 בספטמבר 1939 הוא כבש את פולין. תחת שליטתו היו בלגיה, הולנד, רוב שטחי צרפת וארצות נוספות באירופה. מאות אלפים, גברים ונשים, התנדבו לצבא ושאפו להילחם בחזיתות השונות, ביניהם גם יהודים רבים. בצבא האדום לחמו יותר מ-500,000 יהודים, 167,000 מהם היו קצינים. בקרבות הקשים נהרגו יותר מ-200,000 לוחמים יהודים. 140 לוחמים יהודיים קיבלו את כוכב הזהב, מדליית גיבור ברית המועצות. ל-12 יהודים הוענק עיטור התהילה בדרגות השונות. האותות הללו ניתנו לחיילים על מעשי גבורה יוצאי דופן. בין החיילים שלחמו בחזיתות היו גם גיבורי הסרט שלנו, הווטרנים. עפולה, בירת עמק יזרעאל, קלטה מסוף שנות ה-50 ועד אמצע שנות ה-90 מספר רב של עולים מכל רחבי תבל. דוברי הרוסית היו החלק הגדול ביותר מתוכם, וכיום הם מהווים כשליש מהאוכלוסייה בעיר. עם הגעתם לארץ החלו הווטרנים לציין גם בישראל את יום הניצחון על הנאצים ב9 במאי על ידי קיום תהלוכות מסורתיות, עצרות חגיגיות וקונצרטים. ילידי הארץ צפו בתדהמה בגברים ובנשים המבוגרים שעל בית החזה שלהם התנוססו שורות של אותות גבורה ומדליות. מדי שנה מתקיימת בעפולה עצרת לציון יום הניצחון, בה משתתפים יחד עם הווטרנים וקרובי משפחותיהם, מכובדי העיר ונציגי ארגונים ומוסדות. ואנחנו היום גאים כאן לראות אתכם, אותם לוחמים ששרדתם וניצחתם וזכיתם לעלות לארץ ישראל. אנחנו גאים בכך שהצלחתם להגיע לארץ ישראל וגאים בכך שבחרתם לגור בעיר עפולה. אחד הישראלים הבודדים שהתעניין והתחיל לחקור וללמוד על הווטרנים היה שי אלוני, חבר קיבוץ גבע. ההיכרות שלי עם הווטרנים התחילה בצורה קצת מצחיקה. ב9 במאי 1999 הוזמנתי להופעה של התזמורת ששתי הבנות שלי ניגנו בה לפני זקני עפולה. נכנסתי לאולם ולא הבנתי איפה אני נמצא. אני חושב שהייתי שם היחיד שמדבר עברית. לא הבנתי רוסית מילה אחת. בהיותו חובב צילום, החליט שי ליצור פרויקט תיעודי על לוחמי מלחמת העולם השנייה המתגוררים בישראל. במהלך שנה וחצי הוא נפגש עם הווטרנים, רשם את סיפוריהם וצילם אותם. בעבודתו סייעו לשי מנהלת אגף הקליטה אורה צ'רקסוב ואלכס, נכדו של לב גיטלזון, שהיה יותר מעשור יושב ראש התאחדות הווטרנים בעפולה. צילומיו של שי הוצגו בתערוכת צילום בגלריה של עין חרוד בשנת 2005,
ולאחר מכן בגלריות של בת ים, ירושלים וערים אחרות. בנוסף, בשנת 2007 יצא לאור אלבום בשם לוחמים, בו הוצגו יותר מ100 צילומים של הלוחמים לשעבר, של ההגנה, הפלמ"ח, האצ"ל וכמובן גם של הווטרנים. תודתנו העמוקה על כך לשי. בתודעתם של ישראלים רבים, המלחמה של רוסיה נגד הנאצים נתפסת כמלחמה לא שלנו. יש להדגיש כי החזית השנייה נפתחה על ידי בעלות הברית רק ביוני 1944. עד אז, רק ברית המועצות מכל ארצות אירופה התנגדה בצורה ממשית לצבא הגרמני. הניצחון הגדול של הצבא האדום על גרמניה הנאצית הוביל להקמת מדינת ישראל. גיבורי הסרט שלנו שונים זה מזה, אך יש דבר אחד המשותף לכולם. הם לוחמים יהודיים אשר לחמו כתף אל כתף עם רוסים, אוקראינים ולוחמים ממדינות אחרות בברית המועצות נגד הנאצים כדי לשחרר את מולדתם ואת אירופה. והנה סיפורם. В 40 году меня 6-10 призвали в армию. 8 числа мы... בן ציון ליפץ נולד בשנת 1922 באוקראינה. ב-1940 התגייס לצבא הרוסי ונשלח ליחידה של חיל התותחנים. ב-22 ביוני 1941, ביום בו פרצה המלחמה, היה אמור להתקיים משחק כדורגל בין התותחנים לטייסים. אך לפנות בוקר העירה האזעקה את החיילים. כאשר הגיעו לתותחים, גילו שאחד מהם כבר הושמד. ההתקפה הגרמנית הייתה עזה בעוצמתה, והחיילים הרוסים נאלצו לסגת. בזמן הנסיגה הממושכת, נפצע בן ציון, אך אחרי שהחלים, חזר לשרת בצבא. ליד העיר סבסטופול נעצרו הכוחות הרוסיים למשך כל החורף, ובחודש מאי החלו הקרבות על הגנת העיר. בן ציון נפצע שנית ביד ובשתי הרגליים, ונשלח לגדוד רפואי להחלמה. לאחר שהחלים, חזר לחזית, השתתף בקרבות הקשים לשחרור צפון הקווקז והעיירה קייבסקיה. שם נפצע שוב, הפעם פציעה חמורה מאוד ביד שמאל, והרופאים נאלצו לקטוע אותה. בחודש דצמבר 1943 סיים בן ציון את דרכו הצבאית. מבין המדליות שהוענקו לבן ציון, 2 הן עיטור התהילה ואות מלחמת העולם השנייה. Все близкие, родные, отец, мать, сестра 3-летняя были расстреляны немцами. יחד עם משפחתו של בן ציון נרצחו בבאבי יאר כ-30,000 יהודים. בן ציון החל לבנות את חייו מחדש. הוא התחתן, גידל 2 ילדים, תמך בחינוכם, עד שכל אחד מהם קיבל תואר אקדמי. בשנת 1993 עלה בן ציון לישראל. כיום יש לו 2 נכדות, שתיהן שירתו בצה"ל. גם לשתי הנכדות סייע לרכוש השכלה גבוהה. ב-39 я кончил 10-летку, и 2 июня 41 года закончил артиллерийское училище, стал лейтенантом. לב גיטלזון נולד בכפר גרמני באוקראינה. מאוחר יותר עברה המשפחה להתגורר באודסה. ב-1941, בהיותו בן 19, סיים מכללה צבאית של חיל התותחנים בדרגת סגן משנה, והופנה לגדוד תותחנים בגבולה המערבי של ברית המועצות. בתחילת המלחמה שירת לב כמ"פ בתותחנים, בזמן נסיגת הכוחות הארוכה והקשה לאזורי פנים רוסיה. לב השתתף בקרבות רבים, כולל הקרב המפורסם בקורסק בקיץ 1943, שהפך לנקודת מפנה במלחמה. לב נפצע קשה בהתפוצצות מוקש ולא חזר להילחם יותר בחזית, אך המשיך לשרת בצבא עד שנת 1969. בשובו הביתה מהמלחמה נודע לו כי אביו נתלה על ידי הנאצים ואמו נספתה במחנה ריכוז. מתוך עשרות המדליות שהוענקו ללב, 2 הן עיטור הכוכב האדום ואות מלחמת העולם השנייה. В начале, первые годы, первые 10 лет,
этой экскурсии. במשך שנים רבות עמד לוי גיטלזון בראש סניף עפולה של התאחדות הווטרנים. ב10 השנים הראשונות עסק הסניף בפעילות חברתית ותרבותית, ארגון סיורים, הרצאות, אספות חברים ואירועים אחרים. כיום, אופן העבודה שונה לחלוטין. ביקורי בית, סיוע בקבלת דיור סוציאלי או מקום בבית אבות, וכמובן ארגון טקסי יום הניצחון. שני נכדיו של לב גיטלזון הם קצינים בצה"ל. В октябре месяце нас призвали в военкомат и определили в Борисовское военное... ישראל נולד בשנת 1922. עם פרוץ מלחמת העולם השנייה, הוא גויס לצבא, עבר קורס מזורז להטמנת מוקשים והפך לפלס. בסוף 1942 לחם בשורות הצבא האדום בחזית סטלינגרד. תפקיד הפלסים היה לבדוק את השטח ולפנות את הרחובות והבתים מפצצות ומוקשים. ישראל היה אחד ממפני המוקשים בערים רבות בברית המועצות ובאירופה. באחת הערים נטרלו ישראל וחבריו במשך שבועיים קרוב ל-13,000 מוקשים. אחת מהמדליות הרבות שקיבל הוענקה לו על אומץ ליבו יוצא הדופן. לאחר המלחמה שירת ישראל עוד 3 שנים בצבא. אחר כך למד הנדסת חשמל ועבד שנים רבות כמהנדס ראשי בתחנת כוח. כל בני משפחתו של ישראל, 35 איש, נורו למוות על ידי הנאצים. כיום מתגורר ישראל יחד עם אשתו בדירה צנועה של עמידר בגבעת המורה. לאחרונה, בשל מצבו הבריאותי, כמעט ואינו יוצא מן הבית, אך קורא הרבה ופותר תשבצים. Рос я, воспитывался в семье служащего. Нас было 3 детей, я самый младший был в семье. Когда началась война, меня еще не могли призывать в армию. בוריס ספקטור נולד בכפר קטן באוקראינה. עם פרוץ המלחמה היה רק בן 16, ולכן לא היה אמור להתגייס. בוריס ברח יחד עם הוריו לאסיה התיכונה ועבד שם כעוזר מזכיר. בשנת 1942 גויס לצבא ונשלח לקורס מזורז למכונות ירייה ומקלעים במכללה צבאית. בתום לימודיו נשלח להילחם בחזית. את דרכו הצבאית החל בדרגת סגן משנה. בוריס השתתף בקרבות קשים ועקובים מדם בשטחי אוקראינה, פולין וגרמניה. הוא היה בין משחרריה של העיר פראג, בקרב בו אחת מחוליות האויב נכנעה רק אחרי קרב מר. בשנת 1947 השתחרר בוריס מהצבא, התחתן והתקבל ללימודים בבית הספר לרפואת שיניים, אותו סיים בהצטיינות. בשנת 1963 החליט בוריס להמשיך בלימודי הרפואה באוניברסיטה של מוסקבה, ואחר כך עבד כרופא עד פרישתו לגמלאות. בשנת 1991, כבר בהיותו גמלאי, עלו בוריס ורעייתו לישראל. כאן הוא מקבל רישיון עבודה כרופא, אך מחליט כי הגיע הזמן לנוח. מתוך המדליות הרבות שהוענקו לבוריס, 2 הן עיטור הכוכב האדום ואות מלחמת העולם השנייה בדרגה ראשונה. לאחר מות אשתו הוא מחליט לעסוק בציור, כותב שירה ולומד לנגן באורגן. Грех еще наш в том, что мы, евреи, столетия скитались день за днем. И чтобы выжить, надо быть умнее всех тех, среди которых мы живем. Я родилась в городе Днепропетровске на Украине и жила там до начала войны. Мой отец начал воевать уже 22 июня. טוניה נולדה באוקראינה והתגוררה שם עד לפרוץ המלחמה. אביה התגייס לצבא ונלחם בחזית. טוניה, אמה ואחותה הקטנה ברחו מהעיר.
בינואר 1942 הן עבדו בבית חולים צבאי נייד וטיפלו בפצועי הקרבות. באותו זמן הייתה טוניה רק בת 14, אך היא עבדה יחד עם כולם וביצעה את כל העבודה הקשה הכרוכה בטיפול בפצועים ובהצלת חייהם. לפעמים היא נאלצה לסחוב אלונקות עם פצועים משדה הקרב תחת הפגזות ותוך סיכון חייה. בתום המלחמה נשארה טוניה בריגה, בירת לטביה, אליה הגיעה עם בית החולים שהתקדם עם הלוחמים. טוניה סיימה את לימודיה באוניברסיטה הממלכתית של לטביה והחלה לעבוד כמורה להיסטוריה בבית ספר. היא עבדה במקצוע זה עד שעלתה לארץ בשנת 1993. כיום טוניה גר בעפולה, בדירה קטנה עם אחותה הצעירה. בנה ומשפחתו מתגוררים בסמוך אליה בעפולה. שני נכדיה משרתים בצה"ל, הבכור בדרגת קצונה. בין המדליות שקיבלה טוניה, אות הניצחון במלחמת העולם השנייה, אות מלחמת העולם בדרגה שנייה, ומדליה על שם ז'וקוב שהוענקה למשתתפי מבצעים צבאיים בחזית. טוניה אוהבת מוזיקה, שירה, מבקרת בקונצרטים רבים ועוסקת בפעילות חברתית התנדבותית כגזברית של סניף התאחדות הווטרנים בעפולה. Родился я на Украине, в небольшом еврейском местечке Олевск.